תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על אור עיניים, חבר אוזניים, על מה שיש לי בעולם, על שיר קולח ולב סולח שבזכותם אני קיים. נעלה על הכל, אני אוהבת אתכם. את היקר שלנו, אנחנו אוהבות אתכם. תודה רבה לצוות החינוכי של זין, אוהבות אתכם ומעריכות את התמיכה. תודה רבה לצוות על כל הדאגה והתמיכה. תודה רבה לצוות של כיתה תודה רבה לצוות היקר. על כל העזרה והתמיכה והנו. אוהבות מלא. תודה רבה למחנכות של י"א. למרות שאתן מלמדות אותנו טוב ושאתן מקשיבות לנו. תודה שאתם עוזרים לנו ללמוד ומקשיבים לשם תודה שאתם פה בשבילנו ותמיד אתם לנו יקר. תודה למורה שירן וגם לכל המורות. תודה לצוות המורות שמלמדו אותנו מקצועות. תודה לצוות האולפנה. תודה למורות שמזכירות לנו. תודה לצוות האולפנה. תודה רבה לכולם. לצוות היקר, תודה רבה מכל הלב. תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על צחוק של ילד ושמי התכלת, על אדמה ובית חם, פינה לשבת, אישה אוהבת שבזכותם אני קיים. תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת, על יום של אושר, תמימות ויושר, על יום עצוב שנעלם.